להיות מאחוריו. אתה צריך לעבוד על ההפעלות. בסדר גמור, מצוין. מיכאל, ננסה להפוך אותו. יופי, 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 יופי. יופי, עכשיו תדפף. כמעט. אתה צריך לתפוס לו את הידיים, כי הוא מפריע לך להפוך אותו עם הידיים. אתה צריך לתפוס לו את שתי המרפקים, מיכאל. שתי המרפקים של הידיים, ואז להפוך. כן, תפוס. עכשיו שהוא לא שם את היד נקודת הגינה, לא, לצד שני. או! אתה צריך לעשות... טוב, זה שיעור. זה גשר. שיעור הבא, אנחנו נעבוד על זה. נצא לו רק שיעור שלישי. זה קשה. אמא, תקום מיכאל, תקום. יופי, יופי, יופי. אמא, זה פסח. Stop!